באצטדיון המושבה בשזרוע ומכבי פתח תקווה מצאה לה בית חדש בגרונדמן. משה סינה ימשיך לתת את הקרדיט בין הקורות לצחי גיגי הצעיר, שרועי דיין יורד לספסל לצידם של פדרו גלוון ועומר גולן. מנואל אוגודה חוזר במקומו להרכב. באשדוד יאלצו להסתדר ללא אלכסנדר דודוב ששבר את האף בשבוע שעבר, כשניר קלינגר רק רוצה להשיג נקודה ראשונה מחוץ לאצטדיון י"א. איבוד הכדור של פתח תקווה, ועכשיו אשדוד יכול לצאת מהר קדימה עם סולארי. כדור מצוין לבלו, בתוך הרחבה, ירו בלו עם הביתה! הצעירה גדולה של צחי גיגי. יוסי אופיר עכשיו עם הכדור. הולך מסירה קצרה עם אלרועי כהן. אבל גם המהלכים הפשוטים פתח תקווה לא מצליחה. עולה עכשיו אוגודה עם הביתה! מעל השער של מרציאנו. דני פרדה עם כדור הקרן, יש לו חמישה כחולים לבנים בתוך הרחבה, הנה כדור עולה, הנגיחה של הרצג! עדיפה מצוינת של מרציאנו! ההזדמנות הטובה במשחק של מכבי פתח תקווה מגיעה בדקה 40. סולארי עם הכדור החופשי, יש שם מאבק בתוך הרחבה בין שחקני שתי הקבוצות, ויש כאן כרטיס אדום ליאיה פטי על האגרוף. יאיה פטי שולח אגרוף לפנים למול העיניים של גיא ברגר, וברגר אפילו לא מהסס, הולך אל הכיס האחורי, שולף את הכרטיס האדום, וממסה מחשדוד נותרת בעשרה שחקנים. הנה כדור הקרן של קינדה לתוך הרחבה, ראש לא מגיע לכדור, בקל עכשיו עם הביטה, וזה הולך פנימה! רואי בקל מול האקסיט, 1-0 ממסה מחשדוד, בעשרה שחקנים, וכמה שהוא רצה את השער הזה רואי בקל! הרחקה של הגנת פתח תקווה, הכדור מגיע לבקל, מהאוויר, לפינה הקרובה של גיגי. יש כאן עבירה מאחור של ירו בלו, ובלו רואה את הכרטיס האדום. אדום שני לשחקן ממסה מחשדוד. הפעם זה ירו בלו עם עבירה גסה מאחור. וגיא ברגר גם הפעם לא מהסס. הולך אל הכיס האחורי, שולף את הכרטיס האדום. גלוון עם הכדור לאוגודה, נופל בתוך הרחבה. הנה נגיחה מקרוב, הצלה ענקית של אופיר מרציאנו. הצלת המשחק של מרציאנו בדקה ה-84. ההתקפה הזו של פתח תקווה עכשיו עם גלוון. עדיין גלוון שומר על הכדור, עדיין פדרו גלוון צריך לשחרר את הכדור, אולי רוצה מצב ביטה. הנה הביטה של גלוון, והנה שער השוויון. אוי כמה זה טרגי מבחינתו של מרציאנו, איש המשחק של אשדוד, עם טעות ומללה, ופדרו גלוון עם הבומבה הזו משווה את התוצאה בדקה ה-88. פדרו גלוון עם שערו השלישי העונה, והנה השריקה האחרונה לסיום המשחק. ממסה מחשדוד בתשעה שחקנים מסיימת בטקו אחת כאן מצדון גרונדמן מול מכבי פתח תקווה.